חשוב מאוד שכל אחד ואחת מאיתנו ישאל את עצמו בזמן שגרה, האם אנחנו מוכנים לחירום? בואו נעבור על זה ביחד. קודם כל, בחרו את המרחב המוגן בבית. בין אם זה ממד, מקלט, חדר מדרגות או חדר פנימי. פנו את המרחב המוגן כדי שברגע האמת יהיה נוח לשימוש. ציידו את המרחב המוגן בכל מה שצריך לזמן חירום, כמו מים, אמצעי תקשורת, תאורת חירום ומשחקים לילדים. פנו את הדרך למרחב המוגן והסירו כל מכשול אפשרי. תדרכו את בני המשפחה וחלקו תפקיד לכל אחד. ילדים שמקבלים אחריות בזמן חירום מתפקדים באופן בטוח יותר ורגוע. עכשיו אתם יכולים לישון בשקט. מתכוננים בשגרה כדי להיות מוכנים ומוגנים בחירום.